משבר הקורונה הציף על פני השטח את קיומנו השברירי בהקשרים הנוגעים למרחבים הפרטיים ביותר. גם לסדרים החברתיים הרחבים. לצד החששות ותחושת אי-הוודאות, בתקופה הזאת מונה גם הזדמנות להתבונן לעומק דרך הסדקים שנפערו ביסודות קיומנו, וכך לבחון אותם מחדש, גם אם המפגש לא נוח ומטלטל. מרחבים במשבר אשכול של 9 תערוכות המוצגות במוזיאון חיפה לאומנות, מבקש לבחון את המרחבים המוכרים שהפכו למתעתעים וזרים בשעת משבר. התערוכות, או אם תרצו המרחבים, עוסקים בערעור על מושג הבית כמרחב בטוח של פרטיות ומשפחתיות. בהתייחסות למרחב של הגוף הנתון לפיקוח ולמשטור ממסדי בזמן מגפה. בגבולות המתערערים בין האדם והטבע עם פלישת בעלי החיים למרחבי הקיום האנושיים בימים של סגר. כמו כן, האשכול מתייחס להשתלטות הגוברת של העולם הווירטואלי על התודעה. עד כדי התנתקות מהחוויה הממשית ומהמרחבים הפיזיים הסובבים אותנו. האטלף, היונק המעופף שהפך כוכב המגפה, נתפס כיצור אפל ומפחיד בעיקר בגלל מראהו והחיים הליליים שלו. הצילומים במרחב זה של יובל חן, צלם עיתונות ואמן, נוצרו בצל וירוס הקורונה, שבהפצתו הואשם האטלף. בתצלומי הסדרה ניסה יובל חן לשקף את תחושת החרדה הנלווית למגפה, ולכן הצילום מתאפיין בגרעיניות ובתחושה של אי ניקיון והפרעה. פרויד המזהה את הבית עם הגוף האימהי טוען כי רחם האישה אינו אלא שער למולדתו הישנה של האדם הביתי משכבר, הישן, המוכר, אך גם סימנה של ההדחקה. העבודות המוצגות במרחב זה מתמקדות בנופי הבית הנשי על תכולתם הפיזית והנפשית. בעבודות קיימת התבוננות מעמיקה בחיים עצמם, במרחבים המעוררים אמביוולנטיות, הנעה בין קרבה לזרות, בין כמיהה ופחד, בין אובייקט לסובייקט. חלב שחור של שחר אנחנו שותים, קוראים בור קבר ברוח, שם שוכבים לא צפוף. במיצב חלב שחור, בלו סימיון פיינארו מזמין אתכם לצפות בעבודה דחוסה בפריטים, אך בעלת מאפיינים מינימליים. מאז שפרץ משבר הקורונה, המרחב הביתי הפך עבור רבים לבית כלא, לסיר לחץ של קיום פרטי ומשפחתי. לאור המצב האנושי הייחודי אפשר לבחון את המיצב כקפסולה, כתא משפחתי והאנושי העונה על הצרכים פיזיים וביולוגיים ועל השאיפה לחוש קרבה אנושית, משפחתיות ושייכות. לב שחור מציע מטאפורה של חרדה קולקטיבית גלובלית ולאומית. הרגע שבו נסדק החיבור בין העבר והזיכרון לבין הבטחת העתיד הוא הרגע שבו הביתיות מתערערת וכושלת. על ביתי ישראלי. המונח על ביתי נידון במסתו החשובה של זיגמונד פרויד מ-1919. מונח זה מתאר מצב שבו דבר מוכר הופך לזר ומאיים. העל ביתי מפחיד ומטריד משום שהוא מתעתע ומחזיק בשתי המשמעויות בו זמנית. השימוש הגובר במונח בסיכון מבליט את נטייתה של התרבות העכשווית להתייחס לקשת רחבה של תופעות כמאיימות ומסוכנות. היצירות המוצגות במרחב זה מעוררות רושם על ביתי באמצעים ובדימויים שונים, המתייחסים לחללים ריקים ומאיימים, לדימויי כלאיים של בתים רדופים או לחוויה של חוסר התמצאות והזרה. מתוך אלו עולה תחושה מעורערת ביחס למה שמוגדר כמקומי וכביתי. לאורך ההיסטוריה של האמנות אנו פוגשים דימויי חדרים ריקים ומנוכרים שבהם שוררת רוח של בדידות, הרעיות ופחד. מקום היסטורי מיוחד שמור לתיאורי החדר האטום למיניהם, חללים ללא חלונות או דלתות כמו התא, הקבר, הכנסייה, התיאטרון. מרחבים אלה אינם מאפשרים מבט החוצה, אלא רק מאירים את מה שנמצא בתוכם. בזיקה למסורות אלו, בגרסה העכשווית מרחב זה מבקש לבחון את תחושת האימה המקננת לפתע בחדר המוכר והבטוח. האמנים הישראלים המציגים במרחב עוסקים באופנים שבהם חודרות אל הסביבה היומיומית של החדר תחושות של מועקה, חרדה ואימה.
במטרה לחתור תחת הפנטזיה של מוסד הנישואין המקודש ושל מוסד המשפחה, מירב היימן ממקדת את תשומת ליבה בפערים שבין האידיאלי והקונקרטי, בין הווירטואלי והממשי, בין האישי והאנונימי. יצירותיה עוסקות בעיקר בסיטואציות אנושיות מבוימות, שמופיעות באופן שכיח בחיים הפרטיים והמשפחתיים היומיומיים. הבית נתפס כתמצית הדבר המובן מאליו, לחיוב ולשלילה. ברוב עבודותיה היא משתמשת באביזרים, בעיצוב מסוגנן, במרכיבים גרוטסקיים, בהומור ובהגזמה, בניסיון לייצר בו זמנית תחושה של היכרות וניכור. קווי אור פרוסים באי חלל של הנפש. אם האמת הנעלה והנצח נמצאים בתוך המסך, נשאלת השאלה, מהי החשיבות של העולם הפיזי הממשי? אנו חיים את חיינו בתוך לולאות משוב אינסופיות מול מסקים ומכשירים. בעוד הם הופכים להיות מרחב הפעולה העיקרי שלנו בכך שהם מתווכים את כל המידע והסביבות שלנו, העבודה, הפנאי, החברה והמשפחה, נדמה כי העולם הסובב הופך להונאת עין ולתפאורה חומרית שטוחה. מצב זה הולך ומתעצם ככל שאנו מסתגרים יותר ויותר ביחידות המגורים שלנו בניסיון להגן על גופנו. האמנים בתערוכה זו מגיבים באופנים שונים לקריסת המרחבים הממשי והווירטואלי. המרחבים המוצגים לעין על קו התפר שבין היומיומי ובין הפנטסטי. בין החודשים מרץ עד מאי 2020 הוכרז בישראל מצב חירום שבו הציבור מצא עצמו תחת איום של מגפה חדשה ומתעתעת. דבר שהתבטא בשורה של הגבלות שהוטלו על ידי השלטון בדמות משטור גופני, בידוד וריחוק חברתי. כך ההתנהלות החדשה של תקופת הקורונה החלה לחלחל לחיי הציבור כמו הווירוס עצמו שהחל להתפשט. במרחב זה מוצגות עבודות של קבוצת צלמות וצלמים שנוצרו במהלך תקופה זו ושמגיבות להוויה החדשה אשר נכפתה עליהם. במצב קיומי זה הגוף הוא זירת המגפה, הוא נתון בסכנה ובו זמנית הוא גם המסכן. מנגנוני הכוח הפוליטיים הופנו כלפיו והובילו לכניעה גלובלית תחת פיקוח ושליטה. עבור רבים ורבות, הבית הפך למרחב של כליה. בחודשי הקורונה קיבלנו מכל עבר בדיחות, סרטונים וממים. הוואטסאפ, הפייסבוק והאינסטגרם התמלאו בבדיחות שניסו להעלות חיוך על הפנים ולהפיג ולו במעט את הדיכאון והמשבר שהתלווה לבידוד החברתי ולמצב הכלכלי. קבוצות וואטסאפ ופייסבוק רבות נפתחו גם על ידי אנשי מקצוע מתחומי הרפואה והטיפול שביקשו להקל על שגרת היום-יום הקשה, ובעזרתן התאפשר למשתתפים לחוות רגעים קטנים של צחוק וסולידריות. כאן תוכלו למצוא את אותן בדיחות אם רובם כנראה תזדהו בעצמכם. בתקופה קשה זו שבה רבים מאיתנו חוו ועדיין חווים מציאות של אי ודאות, חרדה וחששות כלכליים, הצחוק וההומור שומרים עלינו ועל שפיותנו. הם מצליחים לאחד אותנו לקבוצה אחת עם מכנה משותף. כולנו מייחלים לחיוך ותקווה. אשכול התערוכות מרחבים במשבר מציג מגוון רחב של עבודות מתקופות שונות של האמנות הישראלית לצד עבודות עכשוויות ובכלל זה כאלו שנוצרו כתגובה מיידית למשבר. מה הראה לנו ומה מצפה לכל אחד מאיתנו? איזה חותם תתיר המגפה על האנושות? האם נוכל אי פעם לאחות שוב את הסדקים במרחבי הווייתנו ולהפוכם למוכרים ובלתי מאיימים? או להפך, תחושת הפחד והאימה שעופפים כעת כל רגע של חיינו, יישארו איתנו גם בעתיד?